קרובים זה לא פיקניק. כמו בפעם הקודמת, גם הפעם בשעשועון שלנו יש לנו שני קרובים שאמורים להיות קרובים זה לזה. יש לנו את האבא, את רובי ריבלין, ויש לנו את ביתו, את ענת ריבלין. אנחנו נבקש מרובי לצאת, ואז אנחנו נשאל את ביתך כמה שאלות שאתה אסור לך לשמוע, ואחרי זה נראה. טוב, עכשיו כשנשארנו בינינו לבד, אני יכול לשאול אותך כמה שאלות, ואני מקווה שאת תוכלי לענות עליהן. שאלה ראשונה, כשאין אוכל מוכן בבית, מה אבא יכין לך לאכול? אני חושבת שהדבר הכי פשוט יהיה להכין לו ביצייה שאת תכיני או שהוא יכין? לא, שהוא יכין לי ביצייה. איך הוא עושה טוב? אני חושבת שכן, בינתיים עוד לא היה דבר כזה. זה עוד לא קרה. כן. תגידי, איזה תוכנית אבא הכי אוהב לצפות בטלוויזיה? אני חושבת שחדשות, אני לא יודעת. כנראה חדשות. כנראה חדשות. אני דווקא חשבתי שמשהו אחר באמת. כשאבא היה ילד, באיזה ענף ספורט הוא היה הכי טוב? אני חושבת כדורגל, כי עכשיו הוא בכל זאת. מה הדבר שהכי מרגיז את אבא בבית? אני חושבת שהרגיז אותו מה שעשו אצלנו שיפוצים בבית, ואני חושבת שזה מה שהרגיז אותו בזמן הזה. למה זה סרש? רעש ובלגן ולהסתובב פה או שמה. טוב. ואיזו עבודת בית אבא הכי אוהב לעשות וממה הוא הכי משתמט? הוא לא כל כך הרבה בבית שהוא יכול לעשות עבודות. אני חושבת שהוא משתמש מרוב העבודות. משתמט? משתמט מרוב העבודות, אבל העבודה שהוא הכי אוהב, לא יודעת, כי הוא לא הרבה בבית. כלום? אני יודע, הוא רוחץ כלים? לא, רוחץ כלים לא. אף פעם? אף פעם. משהו אחר? לא. אז הוא די משתמט. כן. לא יודעת אם הוא משתמט, אבל הוא כל הזמן בעבודה, ולא כל הזמן, אבל... רוב הזמן. רוב הזמן. טוב, אז אנחנו נקרא לאבא, ואנחנו נראה מה הוא אומר על השאלות האלה. רובי, אתה יכול להיכנס? אני מקווה שלא מכרת אותי, הקטנה. היא אמרה כמה דברים מאוד מאוד מעניינים, אנחנו נבדוק אותם. קודם תגיד לי איך היה בחוץ, בסדר? קריירה, אבל משתפר, מזג האוויר משתפר, כן. יופי. עכשיו תגיד לי, רובי, כשאין אוכל בבית, מה אתה תכין לאכול? רק דבר אחד אני יכול להכין, עין עם גבינה. ביצה עין עם גבינה. למה לשלוק את הביצה אני לא יודע. בסדר. הבת שלך אמרה תשובה נכונה, היא אמרה ביציאה, והיא אמרה שאתה אף פעם לא... חשבתי שתאמרי שאני מכין סטייקים. כן, היא אמרה שזה לא יצא לך אף פעם להכין את זה. לא, אני פשוט לא יודע את העניין. תגיד לי, רובי, איזה תוכנית בטלוויזיה אתה הכי אוהב לצפות? ודאי שמבט ספורט, איזה שאלה. מבט ספורט. איזה שאלה. כמו שאתה שומע, זה סימן לתשובה לא נכונה. אני תיארתי לעצמי שאתה תגיד מבט ספורט, אבל ענת חושבת שחדשות. לא נעים, אבל חדשות שבה מראים קטעים מבית"ר ירושלים אני מאוד אוהב לראות. כן, תיארתי לעצמי. כן, והיום זה חדשה. אכן כן. תגיד לי, מה הדבר שהכי מרגיז אותך בבית? שעושים רעש. תדייק. כשאני יושן ועושים רעש. גם זה לא נכון. זה לא נכון, למרות שאני חושב שיש משהו, כי ענת אמרה שהבית עכשיו בשיפוצים. היה בשיפוצים. ואתה לא אוהב את הרעש הזה, אז גם זה הייתי נותן... אני אפילו לא רוצה לזכור את הרגעים של השיפוצים. אני מחקתי את זה מהראש שלי, ענת. אני לא זוכר את הדברים האלה. תגיד לי, רובי, זו שאלה מאוד קשה. כן. איזו עבודת בית אתה הכי אוהב, וממה אתה הכי משתמט? איזה עבודת בית אני הכי אוהב? אני משתמט מלהוריד את הזבל. אבל זה לא חוכמה, כי כל דבר שהייתי אומר זה היה נכון. אני משתמט מכל עבודות הבית. זאת אומרת, רוב הזמן אתה לא עושה עבודות בית. אני רוב הזמן לא עושה עבודות בית, שהם כל הזמן אני לא עושה עבודות בית. לצערי הרב פשוט מאוד, אני כמעט ולא נמצא בבית בזמנים שעושים את עבודות הבית. ואני משתדל להיות בחוץ כשעושים את עבודות הבית. אז פה ענת צדקה עד הסוף, כלומר, כולל הפירות. בעניין זה, זאת אומרת, היא מכירה את אבא שלה. כנראה. תגיד לי, רובי, כשהיית ילד, איזה ענף ספורט היית הכי טוב בו? בכדורגל אני חושב. בטוח? אני שחיתי גם כן, אבל אני חושב שהייתי בכדורגל הכי טוב. ניסיתי לבלבל אותך, אבל זו הייתה תשובה נכונה. כן, אני הייתי בכדורגל שחקן טוב, אני הייתי שחקן טוב בכדורגל. ענת תצא עכשיו, ואנחנו נשאר איתך, ועכשיו אנחנו נשאל אותך שאלות, ונראה איך ההתאמות שלה. עכשיו נראה אותך, ענת. להתראות. רובי, כן.
כשענת רואה שהיא עומדת לאחר כהוגן, לחזור הביתה, מה היא תעשה? זה עוד לא קרה לה, אבל היא תבוא. היא פשוט תבוא ותעמוד בפני הבעיות. כלומר, כשזה יקרה, כן, היא תעמוד בפני הבעיות, היא תגיד בדיוק מה, היא לא תספר סיפורים. בלי פוילשטיק. בלי פוילשטיק. יפה. תגיד לי, רובי, אם יש לה שיעורים בחיבור, בחשבון, באנגלית, במה היא תתחיל, מה היא תשאיר לסוף? אין לה שום בעיה, היא תתחיל בדיוק בסדר הרץ שיוצא מהספר, מהילקוט שלה. מה שהיא מוציאה ראשון. מה שהיא מוציאה ראשון. כמו חתול בשר. כן. את זה היא תעשה. כן. היא לא תגיד, את זה אני מעדיפה. אני לא חושב, ענת תלמידה כזאת שהיא... אין לה שום בעיה עם שום שיעור. הבנתי. אם ייתנו לה לבחור מתנה, מה היא תבקש קודם? באמת, זה רק ניחוש פראי, אני יודע, היא תבקש אופניים, אני לא יודע. זה יכול לקרות פעם אחת. כן, יכול לקרות פעם אחת, אבל זה חוזר חלילה. כרגע, אתה שואל, נכון לעכשיו. נכון לעכשיו. טוב, תגיד לי, איזה צבע של בגד היא לא תסכים בשום אופן ללבוש? אני יכול רק לנחש לבן. לבן? כן. טוב, ניסית את זה פעם? לא, אף פעם, אני מוכרח לציין שהשאלות מדהימות אותי. תגיד לי, רובי, איזו תוכנית טלוויזיה היא הכי אוהבת? את ספינת אהבה, אני חושב. על כל פנים, אני אחר הצהריים לא נמצא בבית, כך שאני לא יודע. מה שעולה על דעתי ספינת אהבה. טוב, אנחנו נבדוק את זה. ושאלה אחרונה, ממי היא יותר פוחדת? מאמא או מאבא? בטח מאמא. מאמא? אין לי ספק שמאמא היא פוחדת. למה? כי היא יותר בבית. כי היא יותר בבית. כן. טוב, ענת יכולה להיכנס. גם לך היה קריירה בחוץ? לא, דווקא נעים אחרי החוב הזה. טוב, את מוכנה? כן. תגידי, ענת, כשאת, נגיד, עומדת לאחר הביתה, כהוגן, מה תעשי? אני חושבת שאני אלך למזכירה. זאת אומרת, מבית ספר, אחרי בית ספר? או מבית ספר, או אחרי הצהריים, ממשהו, מחוגים. מה תעשי כשתבואי הביתה? שאני אבוא הביתה? כן, ואיחרת המון. זה עוד לא קרה לי, אבל אני חושבת שקודם כל אני אבקש... זה סימן שהייתה תשובה נכונה, כי גם אבא אמר שלא קרה לך, אבל אם זה היה קורה, מה היית עושה? קודם כל, אם היו דואגים לי ואומרים לי, וואי, איך דאגנו לך, אז הייתי קודם מבקשת סליחה, ואחר כך הייתי מסבירה למה זה קרה. מצוין, גם החלק השני מתאים לחלק הראשון, וגם מתאים למה שאבא אמר. ואנחנו יכולים לשאול אותך את השאלה השנייה. אם יהיו לך שיעורים, או אם יש לך שיעורים בחיבור, בחשבון ובאנגלית, מה תתחילי קודם ומה תשאירי לסוף? נתחיל באנגלית. כן. מה אמרת? כבר טעית, אמרתי באנגלית, בחשבון ובחיבור. אנגלית תעשי ראשון. כן, כי אני אחייב את המבצע הזה, אפשר להגיד. מחשבון וחיבור הכוונה. כן. אני חשבתי שאת אוהבת הכי הרבה את אבא שלך. לא, אבא אמר שאין לך שום בעיה כזאת, ואת תוציא מהילקוט, ומה שיהיה ראשון, זה תעשי. טוב, אז אנחנו יכולים לעבור לשאלה השלישית. תגידי לי, ענת, אם ייתנו לך לבחור מתנה, מה תבקשי קודם? קודם כל, אני לא כל כך מתלהבת ממתנות, אולי אני אתלהב קצת, אבל אם יבקשו, למשל, אם יציעו לי כסף, זאת אומרת כסף שאני אחליט לבד... אם יבואו אליך ויגידו לך, ענת, מתנה, מה את הכי רוצה? מצלמה. מצלמה. אז אבא חושב שאופניים. אופניים? יש כבר. אמרתי לו גם, אבל הוא התעקש שכל פעם זה יכול לחזור עוד פעם. אולי זה מהרהורי ליבו, פחדים או כאלה. תגידי, ענת, איזה צבע של בגד את לא תסכימי בשום אופן ללבוש? כתום. כתום. טוב, אבא הימר של לבן. שאלתי אותו אם הוא ניסה, הוא לא ניסה, אבל... את לובשת לבן, ענת. כן. אוי ואבוי. טוב, זה גם תשובה לא נכונה, אבל זה גם לא נורא כל כך. איזה תוכנית טלוויזיה את הכי אוהבת? תהילה. תהילה. גם תשובה לא נכונה, אבא חושב שספינת האהבה. גם, כן. גם, אבל יותר תהילה. יותר תהילה. איזה יום זה ספינת האהבה ובאיזה יום תהילה? כנראה זה היום שאני נמצא בבית. טוב, אל תריבו עכשיו. לא, ספינת האהבה זה במקום תהילה. בסדר. אל תלכי לטובתי, זה בסדר, אנחנו מסתדרים. ושאלה אחרונה, ממי את יותר פוחדת? מאבא או מאמא? אפשר להגיד שמאמא,
מפני ש... זו תשובה נכונה. כן. למה? מפני שאבא לא נמצא כל כך הרבה זמן בבית, ואמא יותר, זה גם מתאים לניחוש שלי. כן. טוב, סיכום התשובות שלכם, הנכונות והלא נכונות, היו 5 תשובות שמה? נכונות? 5 תשובות חיוביות, אז כנראה שגם 5 אחרות שלא כל כך. נו, זה ממוצע לא רע. בהחלט ממוצע. בשביל ההתחלה זה בסדר גמור. מאחר והכל נשאר אצלנו, והכל נשאר כמו שאומרים בינינו, אז אתם זוכים ללא מתחרים בספל שיישאר בינינו. תודה רבה. ואני מקווה שבפעם הבאה יהיה אפילו 100% של תשובות. אני גם מקווה כך. איפה הוא? איפה הוא? איפה הוא? הבן יקיר לי.